אנחנו בהשתפכות הנפש, פייביו, עוד אמר, רבנו אמר לעניין התחזקות בהתבודדות ותחינות ובקשות, כי הדיבור יש לו כוח גדול לעורר את האדם. כלומר, גם אם האדם עכשיו הלב שלו או אטום, כמו שקורה לנו הרבה, וקשה לנו, אז עצם הדיבור שאנחנו מוצאים בפה, את דיבורי התפילה שלנו, אז יש לדיבור עצמו כוח גדול לעורר את האדם, אף על פי שנדמה לאדם שאין לו לב. אף על פי כן, כשידבר הרבה דברי התעוררות ותחינות ובקשות וכיוצא, זהו בעצמו שמדבר ובחינת התגלות התעוררות ליבו ונפשו להשם יתברך, בבחינת נפשי יצאה בדברו. כן? אז כתוב, כן? נפשי, בשיר השירים, נפשי יצאה בדברו. זה בן אומר, מה זה הנפש? הנפש זה ה... זה הרצון של האדם, כן? אנחנו ראינו באברהם אבינו שהוא פונה לבני חטא לקנות את מערת המכפלה, אז הוא שואל אותם, אם יש את נפשכם, האם אתם רוצים? אז על ידי הדיבורים, כן, הרצון שלנו, הלב שלנו מתעורר. זה נקרא נפשי יצאה בדברו. על ידי הדיבורים יוצאת הנפש מן שנמצאת, מה שנקרא במצב של תעלומה, יוצאת החוצה, כן? זה נפשי יצאה בדברו, שהדיבור בעצמו הוא התגלות הנפש והלב. ולפעמים על ידי שידבר הרבה, אף על פי שיהיה בלא לב כלל, פעמים הרבה תפילות גם בלי לב, כן? אמירה, רק האמירה עצמה, אף על פי כן יבוא אחר כך על ידי זה להתעוררות גדול בלב הנפש. והכלל כי הדיבור בעצמו יש לו כוח גדול. כן? אז זה אחת הטעויות הרווחות אצל רוב העולם, שאם הוא עכשיו הוא אין לו התעוררות הלב, אז הוא עכשיו מרגיש שהתפילה וההתבודדות שלו זה מיותר לגמרי. הוא מרגיש כאילו זה בזבוז זמן. כן? אבל אם יש התעוררות הלב, הוא מוכן להשקיע על זה גם שעה ושעתיים ביותר. כן? וזה טעות. כן? כי באמת, כן, כמו שאמרנו, אדם צריך להתמיד בעניין של התפילה וההתבודדות, גם בלי לב, ופשוט להוציא את הדיבורים בפה, ועל ידי זה יהיה לו לב. סעיף זין, אמר שעיקר ההתבודדות והשיחה בינו לבין קרונו בשלמות, וכשיפרש שיחתו כל כך לפני השם יתברך, עד שיהיה סמוך מאוד שתצא נשמתו חס ושלום. שיגיע לכזה מצב, שממש כמעט תפרח נשמתו, עד שכמעט יגבר חס ושלום, עד שלא תהיה נשמתו קשורה בגופו, כי אם כחוט השערה, מעוצם צערו וגעגוע וכיסופיו לשם יתברך באמת. וכן מבואר בדברי רבותינו זכרונם לברכה, שאמרו אין תפילתו של אדם נשמעת, אלא אם כן משים נפשו בכפו. מה זה משים נפשו בכפו? שהוא מגיע ממש כמעט למצב של הסתלקות, היינו כנל. ואמר, הלא כשהשם יתברך עוזר בהתבודדות, זאת אומרת שלפעמים אדם מקבל התעוררות, יוכל לפרש שיחתו לפני השם יתברך כאשר ידבר איש על רעהו. וזה בעצם המעלה הגדולה ביותר. נאמר הרי במשה רבנו שדיבר עם השם כאשר ידבר איש על רעהו. כאשר ידבר איש על רעהו זה בעצם הקרבה הכי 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 גדולה להיות לנו עם השם, ובשביל זה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, שנזכה לדבר איתו כמו שמדברים עם החבר הכי טוב שלנו. ואצל כל יהודי ויהודי נמצאת נקודה ממשה רבנו. הנקודה הזאת זה נקודת הצדיק שנמצאת אצל כל אחד ואחד. זה אותו חלק אלוקי ממעל שנמצא בתוכנו. וכשאדם זוכה לדבר עם השם כמו שמדבר עם חבר טוב אמיתי, על ידי זה הוא מעורר את מה? את הנקודת משה שלו. המשה שלו שבפנים מתעורר. כי מי מדבר כאשר דבר של רעהו? משה רבנו, כן? אז כשאתה מדבר, כשאנחנו מדברים כאשר דבר של רעהו, אז אותה נקודת משה מתעוררת לחיים, ומשה זה גם לשון, דיברנו על זה הרבה, שזה לשון הווה מתמשך, הוא משה אותנו שלא ניפול לשמד, הרי משה הוא מספר אחד מעל שמד, כן? והוא מספר אחד מתחת לרצון, הוא עומד בין שמד לרצון, משה הוא בגימטריה 345, ושמד הוא 344, ורצון זה 346. ולמה הוא נמצא שם? שחלילה וחס, אם יהודי פה למקום הכי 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 נמוך, איך אומרים? הוא נמצא במקדם הבטיחות, מה שנקרא, לפני שהוא פה לשמד, שיוכל למשות אותו ולהרים אותו משם. אז הדבר הכי חזק שיכול להרים אותנו מהשמד,
זה שאנחנו נדבר עם השם כמו שאנחנו מדברים עם החבר הכי טוב שלנו. וצריכים להרגיל עצמו שידבר עם השם יתברך כמו שמדבר עם רבו ועם חברו, כי אם לא כל הארץ כבודו, והשם יתברך נמצא בכל מקום. אז יש לנו פה שלוש נקודות. יש פה עניין של לדבר עם השם כמו שמדבר עם חבר טוב, שאנחנו מדברים בצורה מאוד מאוד פתוחה, כן, בגובה העיניים מה שנקרא, כן? וגם מבחינה שאדם מדבר משהו עם רבו, יש פה גם יראה כמובן, כן? זה צריך להיות משולב משני הדברים, גם כן דיבור בגובה העיניים בצורה פתוחה, ומצד שני גם כן עם יראה של אחרי הכל שלא נשכח בפני מי אנחנו עומדים. יש פה שילוב של יראה ואהבה גם יחד. סעיף ח', סיפרו לי מה? איך מתחילים לדבר עם השם? כאילו, אני רוצה עכשיו לבוא לדבר. כשאני מדברת עם חברה, אני אומרת לה, שלום, באתי לבקר אותך. אז כשאני מתחילה לדבר עם השם, אני אומרת, שלום, באתי לבקר אותך. באתי לדבר איתך. אני אומרת, אבא, בבקשה, תעזור לי, אבא, אני רוצה את זה, אבא, אבא, אני קורא לו אבא, וזה. יש לדבר את הכל הגוף. תגידי לי, את לא עשית שיחה עם הקדוש קפה? לא, אני אומרת לך, או כוס קפה? אני עושה את זה בקוס קפה. תנסי פעם לעשות את זה או כוס קפה. כמה אתה שותה? שואלת אותו, כמה סוכר אתה שותה? לא, לא. כן? כן, כן. תראה לעצמך, שהוא יישאר עכשיו, אני מדבר איתך. כן. זה מה שרבנו אומר, שאדם צריך... זה מגיע. אז זה... התהילים, התהילים, כמו שאמרנו, זה לא על חשבון ההתבודדות. כי התהילים נוצר מההתבודדות של דוד המלך, כן? ורחמנה לי בבית, השם רוצה את הלב שלך, הוא רוצה את הלב שלך, הוא רוצה את התהילים שלך. אז התהילים צריכים להקדיש איזה זמן מיוחד ביום. זה לא נחשב. זה לא, לא, זה לא נחשב. התבודדות זו שיחה ספונטנית, מה? אני דווקא שמעתי אקסטרה קשור לזה, שלהגיד פסק תהילים אפשר בשביל להתעורר מה שנקרא, כן, זה בסדר, כן. כן, זה כמו שאדם עכשיו, איך אומרים, המצבר שלו חלש, אז הוא לוקח קבלים ומתאים מהרכב השני לקבל קצת מצבר, אבל אחרי שהתנעת, תנתק ותיסע לבד, אל תיסע איתו מחובר, זה לצד זה, כן? אז קיבלנו את ההתעוררות, קיבלנו את התעוררות הלב, קיבלנו את המכת חשמל, מה שנקרא, מהתהילים, מהלקוטי תפילות, כן? אבל המטרה היא שאנחנו נדבר בשפה שלנו, בצורה הכי ספונטנית, ואנחנו נראה את זה בזאת שבהמשך הספר, שדווקא הבן יקיר לי אפרים עם ילד שעשועים, כי מדי ידברי בו, זכור הזכרנו עוד, כן? שאומר המדרש, דווקא שהילד הוא קטן, בשנתיים ושלוש, דווקא אז כל מילה שהוא מוציא, למרות שהוא יכול לחזור על מילים, הוא אומר את המילים בצורה לא נכונה, ואנחנו משתגעים מכל מילה שהוא מוציא, כן? אבל הילדים הגדולים שכבר אנחנו רגילים לשמוע אותם, בסדר, נתקשר יותר מאוחר, אני עכשיו עסוק עם ה... כן? זה יותר מעניין אותנו. אז הצדיקים הגדולים שכבר יודעים להתפלל כמו שצריך, הם ודאי שמעניינים את הקדוש ברוך הוא, אבל לזה שמתחיל להתבודד, למרות שהתפילה שלו היא כמובן, היא לא עשירה כמו, כמו התפילות של דוד המלך וכל הצדיקים, ואנחנו לא יודעים מה להגיד בצורה נכונה. למרות זאת, יש לשם יתברך שעשויים גדולים, עם ילד שעשויים. זה שכנע אותי. כן. אז אם היינו באמת מאמינים בזה, אז היינו באמת מבינים שיש פה... אז זה לא, לא רק שזה לא בדיעבד, זה לא בדיעבד, זה הלך התחילה, כן? כן? אבל כמו שאמרנו, העיקר הוא באמת, שאנחנו באמת נדבר מהלב שלנו בלי ספרים ובלי שום הכנה, אלא בצורה מאוד מאוד ספונטנית. שזה המטרה, שכל אחד יתחבר עם הלב שלו, ולא ינסה עכשיו לחכות מישהו אחר. סעיף ח', סיפרו לי שאמר שמקטון ועד גדול אי אפשר להיות איש כשר באמת כי אם על ידי התבודדות. זאת אומרת, גם היהודי הקטן ביותר במעלה והגדול ביותר במעלה הוא לא יכול להיות איש כשר באמת.
איש כשר באמת, מה ההפך מאיש כשר באמת? מה? לא, זה לא ההפך. מה ההפך מאיש כשר באמת? איש כשר לא באמת. יפה, זה ההפך. זאת אומרת, להיות איש כשר לא באמת, זה אפשר בלי התבודדות. זאת אומרת, בעיני העולם הוא נראה איש כשר, בעיני עצמו הוא נראה איש כשר, כולם נותנים לו ציון, אבל באמת הוא לא איש כשר. כן. אז להיות איש כשר באמת, זה על ההתבודדות. זה, כן. שזה, זה, זה רק העצה שיכולה להביא אותנו באמת ל... והיה מזכיר כמה וכמה צדיקים מפורסמים אמיתיים, ואמר שכולם לא באו למדרגתם, כי אם על ידי התבודדות. וגם תפס איש אחד פשוט מנכדה בעל שם טוב, זכר צדיק לברכה, ואמר, גם זה מפרש שיחתו בכל פעם לפני השם יתברך, בבחייה גדולה. ואמר שזרע בעל שם טוב רגילים בזה ביותר, כי הם מזרע דוד המלך עליו השלום. וכל עסקו של דוד היה עניין זה שהם משבר ליבו מאוד לפני השם יתברך, תמיד שזו עיקר ספר תהילים שיסג כמבואר במקום אחר. ודוד המלך מרוב תפילות הוא נהיה המהות של התפילה, ואני תפילה. לא ואני מתפלל, אלא ואני תפילה. הוא נהיה התפילה בכבודה ובעצמה. והיום כל אחד שיש לו איזושהי צרה, אז על ידי ספר תהילים יכול להיוושע, כי דוד המלך בעצם כלל את כבר את כל הצרות של כל המסעה לאורך כל הדורות, כן, בתוך התפילות האלו, בתוך התפילות האלו של ספר תהילים. כל אחד יכול למצוא את עצמו שם. כאילו זה מזכיר לי מה שקראתי פה בירה בעבודה, שזה איזשהו שהוא מתפלל ושהוא מבקש, זה איזשהו עוסק בתורה, אז כל זרעו אחריו הוא כאילו משפיע לכל זרעו שירוכה את התאים שבאים אחריו. על ידי התבודדות, כן, הוא יכול... לא התבודדות, כי זה איפה דווקא לא קרה להוציא תפילה ותורה. תפילה בכל אופן. על ידי, יש הבטחה שרבנו, שעל ידי שמי שיתמיד בהתבודדות, הוא יזכה לתקן את כל מה שעליו לתקן, הוא וזרעו, וכל התלויים בו, מהאדם הראשון עד סוף כל הדורות. יש לנו הבטחה כזו נוראית? על ידי עצה מאוד מאוד פשוטה. מאוד פשוטה, כן? וכמו שאמרתי הרבה פעמים, אנחנו הרבה פעמים מפספסים את העצות של רבנו, כי קשה לנו להאמין שזה כל כך פשוט. אנחנו בטוחים שזה חייב להיות מאוד קשה ומאוד מסובך כדי שזה יתקן כל כך. מה? נעשה דבר כזה קטן וייצא מזה תיקון כזה גדול? זה נראה לנו קצת הזוי, כן? אבל זה הפגם שלנו. איך אמר רבי נתן לתלמידים שלו שהקטנות שלכם לא תסתיר את הגדולה של רבנו. ומה זה הקטנות שלכם? זה עניות הדעת שלנו, התפיסה המצומצמת שלנו, שקשה לנו להאמין בגדולה של הצדיק שיכול לתקן אותנו עם פעולות מאוד קטנות ופשוטות, כן? פעולות זמינות לכל אחד, לא צריך משהו בזה, כן? ויש כאלו שאומרים רק אם תתבודד איזה 6 שעות או תעשה משהו שבאמת אחרי התבודדות תצטרך איזה 2 שבועות שישפוז זה שטות. מה? איך? כוחניות. זה כוחניות, זה בא ממקום של אני עושה ושרירים ורק כך אני אצליח. אנחנו לא מאמינים באמת שהתיקון נעשה, שהשם יתברך עושה לנו את התיקון הזה מגודל חסדו יתברך, כן. ואתה יכול, תעשה את שלך, תעשה כמובן, מדרש מאיתנו לעשות כל אחד כפי כוחו, אבל לא צריך להשתגע, לא צריך להפוך את העולם, אפשר גם עם פעולות קטנות. זה מה שהרבן אומר, ולא שמעו אל משה מקוצר רוח ומעבודה קשה. אומר רש"י שם, ולא קיבלו את התנחומין של משה. ממה? מקוצר רוח. אומר התרגום, מקפידות רוחה. מה זה קפידות רוחה? רוח קפדנית. יש לנו, כן? עכשיו, למה הם לא האמינו? לתנחומין של משה רבנו. אם משה רבנו היה מגיע להם, מה שנקרא, עם... נותן להם על הראש, או אומר להם, אתם חייבים עכשיו לעשות פה, להפוך את העולם, זה היה נשמע טוב. לזה היו מאמינים. אבל שהשם אוהב אתכם, ועכשיו הוא מוציא אתכם, אפשר בקלות, וזה,
זה נשמע, מה, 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 מה פתאום, מה הקשר, מה, איך יכול להיות, זה לא יכול להיות, עם עבודות קשות כן, עם עבודות קשות זה אנחנו מאמינים שאפשר, אז זה מקוצר רוח ומעבודה קשה. עבודה קשה, זה אני מסכים איתך, אבל עבודה קלה ופשוטה, מה, נדבר ככה עם השם בכיף, כמו שאומרת, יושב לכוס קפה ודבר איתו בצורה הכי זמינה, וזה יתקן אותי ואת זרי וכל התלויים בי לאורך בימי האדם הראשון סוף כל הדורות. זה... איך... כן? איזה צדיק אלה כזה דבר? אין דברים כאלה, כן? אף אחד לא... מישהי אמרה לי, כשאמרתי לה שרבנו, זה כאילו העבודות הן כולו כאלה, אז היא אמרה, כן, דעת העבודה. כמו של אימך שמוד לזכרו, כאילו מסדר, תתוודע, הכל יעבור לך, הכל חלף, נשוודה את זה לזה. אמרה, אתם מרחפים, אתם לא יודעים מה מחכה לכם. מה אתם חושבים? זה דרת רחפנית כזאת? אז אמרה, זה כמו הנצרות, מה שאת אומרת לי. חז ושלום. ודאי שה... ודאי שהנצרות והאסלאם, כולם, לקחו מהיהדות וזייפו את זה, מה שנקרא, כן? לקחו רעיונות, כי כל שקר חייב להיות מושתת על איזה אמת, כן? אם השקר לא היה לו שום אחיזה, כן? אז זה לא היה לו כוח, כן? זה, הוא התבטל באיזשהו שלב. אז ודאי שיש פה איזשהו רעיון אמיתי, כן? והם לקחו את הרעיון הזה לשקר שלהם, כן? הרעיון הוא נכון, הוא התוודא בפני מי? בפני, אבל בפני מי מדובר פה? בפני הרשע, לא בפני הצדיק, כן? כן? זה כמו שמספרים על איזה אחד שבא, שהוא בא לקומה להתוודות, הוא אומר לו, אבא, גנבתי. הוא אומר, טוב, תביא 50 דולר וזה יתכפר לך. אז הוא מביא לו שטר של 100 דולר, והוא אומר לו, טוב, אין לי עודף, אומר לו, הוא אומר, נו, מה נעשה? הוא אומר, טוב, לך תגנוב עוד פעם. אז הוא אומר, שאני אוצר של יראת שמיים. זאת אומרת, שמי שמגיע לעצות של רבנו, זה לא רק אבא, אבא מביא לו משולדים ביחד. אז זה לא רק עניין של להגיד שזה סוג של היפי או משהו כזה, שיש לנו את האיזון הזה של הגירה. אז זה באמת, זה נראה כאילו שתופסים את החבר בשתי הקצוות, אבל מתקרבים אחד לשני, שזה משולבים ביחד. אחד בא לרבנו והוא פירש את אחת התורות של רבנו ויצא לו משהו נגד השולחן ערוך לפי הפירוש שלו. הוא שאל את רבנו אם הפירוש שלו נכון, הוא רצה להוציא מזה הלכה שהיא נוגדת לשולחן ערוך. רבנו אמר לו, אתה יכול לקמת את הספר שלי איך שתקמת, את סעיף שולחן ערוך אל תעבור. כלומר, אם אתה לוקח את העניין של רבנו בשביל, איך אומרים, לקמת את ההלכה ולאבד את היראה, כן? כמו שאמרנו, זה חבר טוב, אבל גם לדבר עם רבו, יש פה שילוב כזה, זה שילוב... עכשיו, צריכים להבין שיש פה שילוב, כאשר המטרה היא כמובן לגלות את רחמנותו יתברך. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם מסיבה אחת פשוטה, לגלות רחמנותו. כן? וזה מובן בכל הספרי הקבלה ובספרים הקדושים. וזו המטרה, כן? וכשהוא רצה להטיב, לא היה צריך שום דבר, לא צריך שום התעוררות מצידנו. הוא רוצה פשוט להטיב, וזהו. כן? אפשר רק לחבות את ה... לא, אני אפשר לחבות, זה לא תמיד. גם אני לא מצאה את זה. אני לא רוצה שזה קורה, גם לחבר. אז ודאי שהרעיון הוא פה לגלות את רחמנותו, רק מה? שזה חייב לעבור דרך מערכת של צמצומים, שזו מידת הדין. אלו מדיני השולחן ערוך, זו היראה, כן, אז כמו שאנחנו לא יכולים לקבל את ריבוי החסד הזה בלי גבולות, מצד אחד. מצד שני, הדין זה לא המטרה, כן? יש כאלה חושבים שהדין הוא המטרה, הדין הוא אמצעי, כן? כן, כמו שאנחנו מבינים שהנשמה צריכה גוף, כן? יש כאלה שמשקיעים רק בגוף, כן?
מבחינתם, אז גם יש כאלו שמשקיעים רק בגוף, בגוף של התורה. מה זה הגוף של התורה? זה הדיני התורה. ככה הזוהר אומר, בפירוש. כן? אלו שאומרים את הדעה הזאת, הם גם חולקים על הזוהר, הם חולקים על, על כל, ה, כן? על כל המושג של פנימיות התורה. כן? אז ההלכות זה לא התורה, זה הגוף של התורה. עכשיו נבוא נאמר, אם ככה זה לא צריך, לא, כמו שנשמה יכולה להיות בלי גוף, נשמה יכולה, היא צריכה גוף, נכון? הגוף הזה צריך לבוש, נכון? מה זה הלבוש של התורה? זה סיפורי התורה שבהם התורה מלובשת, כן? כך אומר הזוהר. אבל מהי התורה? התורה זה הנשמה. אומר הזוהר, יש טיפשים שמסתכלים רק על הסיפור. מה? הוא קורא את הסיפור, היה לבן, היה יעקב, היה רבקה, היה זה, עשיו, היה פה, היה שם. מה היה הסיפור? הוא לומד את הסיפור כסיפור היסטורי. הוא אומר, מי שלומד את התורה ככה הוא טיפש, טיפח רוחו ואין לו חלק העולם הבא. ככה עד כדי כך. יש כאלו שיותר חכמים, מבינים שהסיפור זה לא העניין, אלא מבינים שהעניין הוא ללמוד מזה הלכה. למשל, בנות צלופחד, אז למדו מזה הלכות ירושה. כן? וכן זו הדרך, אז הוא מחפש את ההלכה. אלו חכמים יותר, אבל הם מסתכלים על ההלכות שנקראים גופי תורה. הם מסתכלים על הגוף. אז הוא כבר מסתכל מעבר ללבוש של התורה, לגוף של התורה. אבל עבדי המלך הקדוש, אומר הזוהר, הם מסתכלים על הנשמה של התורה. ומה היא הנשמה של התורה? זה הפנימיות של התורה. שזה הגילוי החסד שמלובש בתוך הדין. ולעתיד תתגלה הנשמה של הנשמה של התורה. אז הנשמה של התורה זה הזוהר והקבלה. והנשמה של הנשמה של התורה זה ספרי רבנו. זה הגילוי שזה יתגלה, כמו שאומר הזוהר לעתיד. ששם הוא מגלה לנו את גודל החסד של השם יתברך. כמה שאין לזה גבול. וכל המטרה של התורה היא שנזכה להכיר אותו כמה הוא גדול וכמה הוא רחמן, וכמה לחסד שלו אין גבול. לכן, כמו שדיברנו זה הרבה פעמים, שהנביא ירמיהו אומר, תופסי התורה, הקדוש ברוך אומר, כן, זה מובא בפסוק בירמיה, תופסי התורה לא ידעוני. על מי מדובר שם? על הסנהדרין. מה זה תופסי התורה? תופסי התורה שזה כמה משמעויות. או תופסי התורה משל מקצוע, כן, כמו תופסי המשוטים, כן? תופסי התורה, זה יכול להיות עוד פירוש מלשון, אלו שעוסקים בחלק הנתפס של התורה. מה זה חלק הנתפס של התורה? החלק החיצוני של התורה. זה החלק הנתפס. ומה היה חסר שם בעצם? הם לא חיפשו בעצם להכיר את גדולת השם דרך לימוד התורה. המטרה היא לא לימוד התורה, המטרה היא להכיר את השם דרך לימוד התורה. להכיר את גדולתו יתברך, ולכן תמיד לתורה יש חלק נסתר. למה נועד החלק הנסתר הזה? כדי לגרום לנו להיכנס יותר פנימה ויותר פנימה ויותר פנימה, וכל הכרה כזאת מלמדת אותנו, וואו, כמה אני, כמה שם גדול, כמה שם רחמן, כמה שם אין לו גבול, כן? אבל אם אני תקוע עכשיו, כמו שאמרנו, בחלק החיצוני הזה של התורה, אז אוקיי, אני כבר יודע את הסוגיה, אני כבר יודע את המסכת, אני כבר יודע את ההלכה, שלום על ישראל, נגמר, כן? זה נגמר. כמו שדיברנו על זה, דיברנו על זה הרבה פעמים, שגדולי הדור, שזה דואג ואחיתופל, אומרים לדוד המלך, מה אומרים לו? אין ישועתה לו באלוקים סלע. רבים אומרים בנפשי, אין ישועתה לו באלוקים סלע. ואתה השם, הסכמת עמהם תורתך, ואמרת, מות יומת, אני אוהב ונועפת. מה קורה פה? מה? הם לא... כן? מה הם טענו בעצם? הם טענו שמי ששווה את הכבשה, שזו בת שבע, הרג את הרועה, שזה הוא היה חיתי, והפיל את ישראל בחרב, אין לו תשועה. נכון? ואתה השם, הסכמת עמהם בתורתך. מה כתוב בתורה? מות יומת, אני אוהב ונועפת. מה היה חסר להם לדואג ואחיתופל? מה זה פנימיות? היה חסר להם את התורה שבעל פה. מה זה התורה שבעל פה? התורה שבעל פה זה לא מה שאנחנו קוראים לזה המשניות והש"ס, זה טעות. זה לא התורה שבעל פה. התורה שבעל פה היא התורה שמעל הפה. היא התורה שהיא עליה נאמר ארוכה מארץ מידה ורחבה מן ים. זו אותה תורה שאי אפשר לכתוב אותה. כי דבר אינסופי, אפשר לכתוב אותו? אם הצלחת לכתוב, זה לא זה.
מה זה? זה אומר רב צדוק, זו תורת הלב. יש מאמר נפלא של רב צדוק, שהוא מסביר שם רעיון נפלא, לא זוכר אם דיברנו על זה בשביל תורה, אבל אני אקריא לכם את הלשון. זה ממש לפי, לפי זה, העניין הזה מתבהר מאוד יפה. תכף אני אקריא שנייה אחת, אני אעשה חיפוש ב... כתבתי את זה בספר הבא שלי בעזרת השם, במקרה איש ימיני, שם זה כן הוא, אבל זה עדיין בשלבי... כן, אז בואו נראה את זה. המאמר הזה מובא במסכת מכות דף זין עמוד א', שרבי עקיבא ורבי טרפון אומרים, אילו היינו בסנהדרין לא נהרג אדם מעולם. כן? איזה אמירה, איך אומרים, איזה התחייבות. אומרים, אם אנחנו היינו בסנהדרין, הרי כידוע, אם אדם היה שם רוצח או נועף או חלל שבת, יש כמה וכמה כעבירות שיש עליהם מיטת בדין. רבי עקיבא ורבי טרפון אומרים, אם אנחנו היינו בסנהדרין, לא נהרג אדם, לא היה נהרג אדם מעולם. בדין שהייתה הורגת אחת ל-70 שנה, נחשבת כבדין קטלנית. אומרים רבי עקיבא ורבי טרפון, אנחנו גם אחת ל-70 שנה לא היה נהרג אצלנו. ופה נשאלת שאלה מאוד מאוד קשה. פעם ב-70 שנה, רק לצדקה או משהו, כן, זה גם כן נשמע בעינינו... חסד קצת מופרל שיטתם, כן, טוב שהם לא אומרים שרבי עקיבא ורבי טרפון גם הולכים שיטת הנצרות, כן, הם הולכים עם כזה חסד. ויתרה מזאת, הרי אתם אפילו לא יודעים על מה מדובר, אולי יהיה אחד באמת שבאמת חטא ומגיע לו מיתת בדין. אז איך אתם מתחייבים בכזו התחייבות? זה לא סתם אמירה ככה לאוויר בלי התחייבות, בלי אחריות, כן, הם אומרים את זה. מה ההסבר של זה? רב צדוק מסביר את זה בצורה נפלאה. אני אקריא את הלשון של רב צדוק, הלשון של רב צדוק היא קצת קשה, אז נסביר אותה. איפה המאמר נמצא? של רב צדוק, זה נמצא בפרי צדיק פרשת וישלח. כדרך שאמרו רבי טרפון ורבי עקיבא, אילו היינו בסנהדרין לא נהרג אדם מעולם. כי היו יכולים למצוא זכות גם על עבירה גמורה. וכדאית בגמרא שם, תכף נסביר, שוב, הלשון היא קשה, וכדאית בגמרא שם, היה לו לבקש רחמים שיגמר דינו לזכות. אני אסביר. ואף על פי שזה חייב גלות באמת על פי דין, אבל דברי תורה אין להם סוף, וחכמים גדולים יוכלו למצוא זכות גם למחויב גמור, וכן בתפילה היה פועל שהשם יתברך יאיר עיניהם, וזהו למיימינים בה, ועל זה נאמר, פיה פתחה בחוכמה ותורת חסד על השנה. זה הלשון של צדוק. עכשיו נסביר בזאת השם, כן? אז ככה, הבירו הדברים הוא כזה. רבי טרפון ורבי עקיבא התחייבו לדון ולזכות כל אחד שעתידים הסנדרים לדונו. כן? וכמו שאמרנו באמת, איך הם יכלו להתחייב בוודאות לזכות כל אחד ואחד? ואולי הזדמן להם אחד שחטא באמת ואי אפשר לדונו לכף זכות. התשובה לדבר היא שהיות והתורה היא אינסופית. עכשיו, איזה תורה היא אינסופית? התורה שבכתב? התורה שבכתב, אם נוסיף לאות אחת בספר תורה, אפילו, כן, וו, במקום שיש חולם חסר, או יוד, אז הספר תורה ייפסל. אז ודאי שיש לה סוף, כן? כן, התשובה היא לדבר שיות והתורה היא אינסופית, ובאם יעיינו החכמים היטב היטב בתורה, כפי שמצווים הסנהדרין בפירוש, כמו שנאמר, ודרשת וחקרת ושאלת היטב. הסנהדרין מצווים לדרוש ולחקור ולשאול היטב, לא בצורה חפיפניקית. מה הוא עשה? הוא חטא, תערבו אותו, הבא בתור. מה איתו? זה גם כנל. כן? אלא צריך לדרוש ולחקור ולשאול, ואם יש מישהו, גם אם נגמר דינו, מוצאים אותו להורג, בא מישהו אומר שילמד עליו זכות, מתחילים את הכל מההתחלה. מההתחלה. ואם נגמר דינו לחובה, אלא זכות, בא מישהו ואומר, יש שילמד עליו חובה, לא שומעים לו. כן? רואים פה שבאמת לדעו לכף זכות, אז זאת אומרת, איך אומרים, ביררתם את האמת לאמיתה, אתה בא לבלבל אותנו, אל תבלבל לנו את המוח. כבר ביררנו את האמת. זו האמת.
בכל אופן, הסנדרים מצווים, ודרשת וחקרת ושאלת היטב. אז עכשיו, אם היו באמת מחפשים, בוודאי היו מוצאים איזו זכות על הנידון, והיו דונים אותו לזכות ולא לחובה. רק שנייה. כן, רק שנייה, תכף אני פשוט רוצה לסיים את הרעיון. עוד שנייה אחת, מחילה. הבירו הדברים הוא, שהתורה שבכתב ודאי יש לה סוף, כמו שאמרנו. שהרי ספר תורה שנכתובה בו אפילו עוד אחת נוספת פסול. אלא כוונת הדברים, דברי תורה אין להם סוף, שרב צדוק אמר, היא על התורה שבעל פה, הנקראת גם תורת הלב. במקום אחר הוא קורא לה תורת הלב. מהי תורת הלב? זו אותה תורה שאנחנו יכולים להכיל אותה בלב, אבל אני לא יכול לדבר ממנה אפילו. כי זה מה שאמרנו, זה התורה שמעל הפה. שעליה נאמר, על התורה הזו נאמר, ארוכה מארץ ימידה ורחבה מני ים. אין לה גבול. כן? וכן כתב רב צדוק, שהתורה שבעל פה היא התורת חסד. וזו לשונה. וזה העניין שמצאנו בזוהר הקדוש, אורייתא מסתרא דגבורה קטיא. התורה באה מצד הגבורה. ואמרנו, אומרת צדוק, שהוא מרמז לתורה שבכתב. הוא כתיב, ומה שכתוב, ותורת חסד הלשונה, והוא מרמז על תורה שבעל פה. כלומר, יש תורה שבכתב, שהיא תורה שבאה מצד הגבורה, שזה הדין, ויש את התורה שבעל פה, שהיא באה, מאיפה? מצד החסד. ועל סמך זאת יכלו רבי טרפון ורבי עקיבא להתחייב לזכות כל אחד שעתידים הסנדרין לדונו. ולכן אמרה שם, מה זאת אומרת? הם יעיינו בתורה עד כדי, עד שימצאו לזכות. ואם לא ימצאו, ימשיכו לעיין עד שבסוף ימצאו. עכשיו, אם התורה היא אינסופית, אז ודאי שנמצא לו זכות. כן? כן? נחפש. כלומר, וזה התשובה לדבר, כן? כי לכאורה, איך תדון אותו לקו זכות? ואם לא תמצאו, אם לא נמצא, נחפש עוד. עד שנמצא. כן? כן? ולכן אמרה שם הגמרא, היה לו לבקש רחמים שיגמר דינו לזכות. מה זאת אומרת? כלומר, הכהן הגדול, הרי הכהן הגדול, אם היה עכשיו מישהו שהרג בשגגה, מישהו דרס מישהו, והרג אותו, או אני יודע מה, הוא חטב עצים, ואף הברזל של הגרזן, ופגע לו בראש והרג אותו, טיפס על הסולם, והוא החזיק לו את הסולם, ונפל מהסולם והרג אותו. כל אלו רוצחים בשגגה, ואז הבדין, הסנדרין דנים אותו, ואם הם מגיעים למסקנה שהוא רוצח בשגגה, אז הוא צריך לברוח לעיר מקלט, כן? היו שש ערי מקלט, היה בורח לעיר מקלט, עד מתי? עד מות הכהן הגדול. זה מאשר, כל החיים בעצם. כן? נשאלת פה השאלה, הגמרא שואלת, סליחה, מה קשור הכהן גדול להוא שרצח בשגגה? מה הוא השם? למה מות הכהן הגדול? מה אני קשור לסיפור? אני שלחתי אותו לעלות על הסולם, אני אמר, לא, מה אני קשור? אומרת הגמרא, שהיה לו לבקש רחמים שיגמר דינו לזכות. מה היה צריך הכהן הגדול להתפלל? שהוא היה צריך להתפלל שהסנדרין ידונו אותו, שמה? שהוא לא חייב גלות. כן? כלומר, הכהן הגדול היה צריך להתפלל שהשם יאיר את עיני הדיינים, וימצאו הם זכות עבורו על פי דין תורה כמובן. כן? כי שהרי לא יעלה על הדעת שיתפלל הכהן הגדול שיתרו הדיינים בדין. מה זאת אומרת? מה, יעלה על הדעת שהדיינים, שהוא יתפלל שהדיינים יתעו? אלא מה? שהם ימצאו לו זכות על פי התורה, כמובן. כן? שהרי לא יעלה על הדעת שיתפלל הכהן הגדול שיתרו הדיינים בדין, וידינו אותו לקו זכות שלא על פי דין תורה. והיות והכהן הגדול לא התפלל כל כך, הוא לא, הוא התפלל אבל לא מספיק טוב, על כן יש לו שייכות לגלות הרוצח בשגגה. לכן הוא שייך לגלות של הרוצח בשגגה, וצריך הרוצח בשגגה לשב בעיר המקלט עד מות הכהן הגדול. וזהו פירוש דברי חז"ל שאמרו, למה ימינים בה. מה זה מימינים? מה פירוש המילה מימינים? מה זה מימינים? מה? אלו שנוסעים לימינה, הולכים ימינה. כמה? כמה? אז השם. מה? אז השם. מה זה השם? איפה הוא? נגמר? איפה זה נגמר? מה זה מימינים? מימינים זה הווה מתמשך. זה מימינים ומימינים ומימינים בלי סוף.
אז על זה אמרו חז"ל, למיימינים בה, מי שמיימין בתורה, שם דחי, התורה הופכת לו שם חיים. מי זה מסמילים בה? אלו שהולכים שמאלה. כלומר, יש אחד שלומד תורה, וכל לימוד מלמד אותו איך יש יותר חסד, ויותר חסד, ויותר חסד. ויש אחד שלומד תורה, והוא לומד איך יש יותר דין, ויותר דין, ויותר דין. אתם מכירים את הבעל התשובה, הבעל התשובה שמתחיל את הדרך? בהתחלה כולם אצלו צדיקים. אחרי שהוא מתחיל קצת ללמוד משנה ברורה, מתברר לו שלא בדיוק כולם צדיקים. לא. כן? הוא לומד קצת גמרא רש"י, וואו, הוא מתחיל לקטול פה, לקטול שם, נהיה, כן, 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 ומתחיל לקטול, ומבין שהוא ככה, והוא רשע, וזה שייגץ, וזה פסול, וזה שקרן, וזה נוכל, וזה הוא ככה, וכן, ובקיצור, לאט לאט הוא קוטל יותר ויותר, כמה שהוא לומד יותר תורה, הוא נהיה, עד שנהיה ראש אבות בתי הדין. כן? זה מיימינים מלשון הווה מתמשך, וזה מסמילים מלשון הווה מתמשך. איפה? במי? במה הם עושים את זה? בתורה. למיימינים בה. למסמילים בה. אתה יכול להימין בתורה, לקחת אותה לימין, כמה שתלמד יותר, תלמד יותר חסד, או כמה שתלמד יותר, תהיה יותר דין. כן? לאלו הופך את התורה שם החיים. מה זה שם החיים? ויטמינים רוחניים, מחזקת אותו ולתת לו תקווה. ולאלו הופך את התורה לשם המוות. מה זה? רעל רוחני. היא אמרה לי היום, הלוואי שלא הייתי חזק בתשובה. הלוואי שלא הייתי חזק בתשובה. אוף, למה חזרתי בתשובה? יפה. למה? כי היא לומדת תורה מצד השמאל שלה. אם התשובה הביאה אותך למצב כזה. יפה, יפה. הנה, הנה, אחד על אחד, אתם מבינה? את כיוון, מה, איפה? היא שאלה את הקושיה, הנה, בבקשה, הנה, בבקשה, תירוץ. כן? מה להגיד לה? מה לענות לה? אז קודם כל נענה לעצמנו. מצב קשה. קודם כל נענה לעצמנו. אחרי שנענה לעצמנו, ואצלנו זה יתיישב בלב, נוכל לענות גם לה. הבעיה שאצלנו עדיין לא הפנמנו את זה. נפנים את זה טוב ונאמין בזה, ואז דברים יוצאים מן הלב, נכנסים אל הלב. זה מלחמה, כל הזמן, למשוך את התורה. אז כמו שאמרנו, השאלה על מה אנחנו מפוקסים, מה אנחנו מחפשים בלימוד התורה, מה אנחנו מחפשים בתוך עבודת השם. את מה? איך להיות, ללמוד יותר, לעשות דינים? עוד פעם, זה לא מדובר פה למיימינים בה, שאני מיימין, אני מיימין, אבל אני בתוך מסגרת התורה. אני לא יוצא ממסגרת התורה. זה, כי להיות היפי, מה שנקרא, זה לא מיימינים בה. זה מיימין, בלי תורה. זה מה שאומר, זה להימין בלי שולחן ערוך, זה לא בעיה, זה לא בעיה, הכל מותר, הכל תזרום אחרי, תעשה, תהיה נואף, תהיה הכל, הכל בסדר, לא. בתוך השולחן ערוך, ותחפש את החסד שבתוך השולחן ערוך, זה מה שרבי נתן הצליח לעשות, לקח את השולחן ערוך, הלקוטי ההלכות, ולמצוא בתוך ההלכות חסד. אין דברים כאלו, אין דיבורים כאלו, בכל, שום ספר חסידות, אין, מה זה חסד חבל, איפה? בתוך ההלכה, בתוך הדין. לא מחוץ לדין, מאמינים בה, בתוך התורה. לכן הרבות את הרב עובדיה, לרב שלום. אבל יש כאלה שדווקא הם היו נגדו, אלה שכל כך... הולכים מהכוחניות. חזיקים מהכוחניות, אז אלה מאמינים בה, אז כמו שאמרנו, שזה מלשון הווה מתמשך שאינו נפסק כידוע. אבל הם מאמינים בלימוד התורה, הם אלו המחפשים תמיד את צד הזכות הנמצא בצידה. כן? הימני של התורה, שהוא פנימיות התורה באמת. כי מה שנאמר, הללו מיימינים, והללו מסמילים, כן? מימינו משמאלו, הללו מלמדים זכות, והללו מלמדים חובה. כן? למיימינים בה, לאלו שמלמדים זכות. למסמילים בה, לאלו שמלמדים חובה. ככה רש"י אומר. וזה, כן? אלו שלומדים בעצם עם התורה, זה אחר השעה של משיח. מה? חדית אולפן. זה אולפן חדת. נכון, נכון. ולכן נאמר, אני רק אסיים, אני רוצה לשמוע מה שאת אומרת, באמת. חשוב לי. ולכן נאמר, אני פה בעצם מבאר את דברי רב צדוק, בעזרת השם. ולכן נאמר, פיה פתחה בחוכמה ותורת חסד על לשונה. כלומר, פתיחת פיה בחוכמת התורה הייתה לגלות את התורת חסד העיקר. פיה פתחה בחוכמה בשביל מה? לאיזו מטרה? לגלות את התורת חסד הלשונה. כן, כמו שאמרנו. יפה. כן. עכשיו, זה הביאור של המאמר הזה, של הקטע הזה מתוך המאמר שרוצה לו. כן. מה, רצית לומר משהו בעניין של התנת בליהו? כן, זה מוכן למאמר. אז
זה כן, כן. זה בעצם אותו רעיון. כן, כן, כן. כן. אל תקריא שומר אמונים אלה שאומרים אמן, שבשביל אמן אחד שונים רשעים בתוך גיהנום, ניצולים מתוכו. כיצד? עתיד הקדוש ברוך הוא להיות יושב בגן עדן ודורש, וכל הצדיקים יושבים לפניו, וכל פמליה של מעלה עומדים על רגליהם. וחמה ומזלות מימינו של הקדוש ברוך הוא, ולבנה וכוכבים משמאלו, והקדוש ברוך הוא יושב ודורש תורה חדשה שעתיד ליתן על יד משיח. ככה לשון. זה האמת, זה לא תנא דבליהו, זה ילקוט שמעוני. זה מובא בתנא דבליהו, כן. חז"ל. שוב, כנראה שלשיטתה גם הם סובלים מבעיה של... אסור לי לחזור על מה שהיא אמרה. כנראה שהיא לא מכירה את החלק הזה של התורה. הכירו לה רק את החלק העצבני של התורה. וכיוון שמסיים ההגדה, הוא מסיים את ההגדה, כן, המשיח, הקדוש ברוך הוא יושב, הקדוש ברוך הוא יושב ודורש תורה חדשה שעתיד ייתן על ידי משיח. וכיוון שמסיים ההגדה עומד זרובבל בן שאלתיאל על רגליו, המשיח מכונה זרובבל בן שאלתיאל כידוע, זה אחד הכינויים שלו, ואומר התגדל והתקדש, שמי רבה אומר קדיש אחרי הדרשה של הקדוש ברוך הוא, וקולו הולך מסוף העולם ועד סופו, וכל באי עולם כולם עונים אמן, ואף רשעי ישראל שנשתיירו בגיהנום עונים ואומרים אמן מתוך גיהנום. הוא מתרעש העולם עד שנשמע כל צעקתם לפני הקדוש ברוך הוא, והוא שואל מה כל הרעש הגדול אשר שמעתי, ומשיבים מלאכי השרת ואומרים לפניו ריבונו של עולם, אלו רשעי ישראל שנשתיירו בגיהנום שעונים אמן ומצדיקים עליהם את הדין. מיד מתגלגלים רחמיו של הקדוש ברוך הוא עליהם ביותר, ואומר מה אעשה להם יותר על דין זה, כבר יצר הרע גרם להם. ואז באותה שעה הוא נותן מפתחות של גיהנום, ונותן למיכאל ולגבריאל להוציא אותם מהגיהנום, ואז הם מרפאים אותם ושחים אותם וכו', ואז מביאים אותם אל הפתח, שאני מקצר כי השעה קצת מאוחרת, ואז מלבישים אותם בגדים נעים ומביאים אותם לפני הקדוש ברוך הוא ולפני כל הצדיקים, כשהם מכוענים ומכובדים, שנאמר כהניך ילבשו צדק וחסידיך ירננו. כהניך אלו צדיקי אומות העולם שהם כהנים לקדוש ברוך הוא בעולם הזה, כגון אנטונינוס וחברה, וחסידיך אלו רשעי ישראל שנקראו חסידים. פתאום הרשעים נהיו חסידים. שנאמר אספו לי חסידיי. וכשנכנסים לפתוח גן עדן, נכנסים מיכאל וגבריאל תחילה. עכשיו למיכאל וגבריאל המלאכים אין להם את האומץ להכניס אותם, אומרים איך אומרים להוציא אותם מהגיהנום, אוקיי בסדר, רחצנו אותם, סחנו אותם, מלבשנו אותם, אבל להכניס אותם גם לגן עדן, זה כבר יש גבול לכל תעלול. ונמלכים בקדוש ברוך הוא, נשאל דעתו מה הוא אומר. משיב הקדוש ברוך הוא ואומר להם, הניחו להם ויכנסו שירו את כבודי. וכיוון שנכנסים נופלים על פניהם, משתחווים לפניו, ורחים, משבחים ששמו של הקדוש ברוך הוא, מיד הצדיקים גמורים וישרים שהם יושבים לפני הקדוש ברוך הוא נותנים הודעות ורוממות לקדוש ברוך הוא, שנאמר אך צדיקים ידעו לשמך, ישבו ישרים את פניך. איפה מושיבים אותם? עם הצדיקים הגמורים. רשעים, עכשיו הם היו רשעים גמורים בגיהנום, ועכשיו פתאום נהיים צדיקים גמורים. אתה שואל, מה קורה פה? מה קורה פה? מה קורה שכביכול הקדוש ברוך הוא עצמו משנה פאזה? מה? אבל מה קרה שהקדוש ברוך הוא שינה פאזה? דווקא משהו רשעים, ועכשיו שפכים אותו, ועכשיו הם מודים עליו. אבל מה קרה שהוא פתאום מתגלגלים רחמיו עליהם ביותר? מה קרה פה? עוד לא עודיתם לי תשובה לשאלה. הם הודו. עוד פעם, הודו, הכל טוב ויפה. מה קרה עד עכשיו? מה קורה מעכשיו? התשובה היא ברגע שהקדוש ברוך הוא דורש תורה חדשה שתיד ניתן לדי משיח, הוא גם מתחייב לתורה הזאת. הוא כבר מנהיג את העולם בדרך חדשה, בדרך של חסד, כן? בלי גבול. יפה. ואז ממילא יש פה הנהגה אחרת. אבל משום מה אנחנו רוצים להישאר עם התורה הגלותית, רוצים להישאר עם הדינים. למה? מאיזו סיבה? מאיזו סיבה? כי אני פוחד על המעמד שלי. מה, הרשע הוא יושב איתי ביחד? מה, אני צדיק? רגע, איך הוא... אני אגרום להתקרות? מה? אם אני אומרת את זה, ישמעו אותי 30, שתיים מהם יגידו,
שלום, נתראה בו, יפה, יפה, יפה. לכן התורה הזאת, הרעיון, זה הרעיון. עכשיו, איך אנחנו מביאים את העולם לרעיון הזה מבלי לצאת לחרוג ממסגרת התורה? זאת החוכמה. זה החוכמה. וזה בעצם מה שרבנו מעביר לנו. לכן הוא מצווה עלינו ללמוד כל יום שולחן ערוך. מצווה עלינו קודם כל לשמור על השולחן ערוך. למה? שזה שמור אותך בתוך המסגרת, כן? מעידך, מצד שני... נכון. עכשיו הם מתעוררים לשמירת שולחן ערוך. הם לא מתעוררים עכשיו לקבל את החסד בלי זה. עכשיו, אבל השולחן ערוך לא זו המטרה. זו המסגרת של התמונה. זה מה שישמור, זה הצמצום שנוכל לקבל את האור בצורה אופטימלית. זו המטרה. וזה שעושה מההלכה מטרה, מהדין מטרה, הוא בכלל לא הבין את התורה. לא זו הכוונה. חשבוך הוא לא ברא עולם בשביל שיהיה לו על מי להתנפל. לא ברא עולם בשביל שיהיה לו על מי, בית מי להניש. לא זו המטרה. הוא ברא עולם בשביל לגלות חסד שזה לא, ששום שכל אנושי לא יכול להתחיל להבין את החסד הזה. זו המטרה. יש פה חסד אינסופי, וחתיך הנחלת יעקב אביך הנחלה בלי מצרים, אז תתנהג על השם. עכשיו כמובן שאי אפשר לקבל זה בבת אחת, ולכן העולם לאט לאט, זה אור שאנחנו מקבלים אותו לאט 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 לאט, וגם כל אחד ואחד באופן אישי צריך לעבור הרבה עליות והרבה ירידות והרבה התמודדויות עד שנזכה להיות כלי מוכשר לאור הזה. באופן שניקח את האור הזה ולא נהיה היפים, כן? או נלך לכיוון השני ונהיה עשיו. מידת הדין עד הסוף, כן? גם זה שקר וזה שקר, כן? כן, כי זה ישמעאל, זה קליפת ישמעאל, זה קליפת עשיו. לא, לא זה נכון, ולא זה נכון. הנכון זה יעקב שהוא מאזן, מחבר את שני ה... את שני ה... כן? אבל המטרה היא לגלות את החסד. המטרה היא לגלות. אבל יש פה תורה חדשה, יש פה גילוי חדש. זה, ותקבלו אולפן חדת. אולפן חדת מבחדווה מבחירי צדיקאיה. אולפן חדת זה לימוד חדש. יש פה דעת חדשה, יש פה הבנה חדשה, יש פה גילוי חדש. כמו שאמרנו, וזה בעצם רבי עקיבא ורבי טרפון. עכשיו, למה חכמים חלקו עליהם? רבי עקיבא ורבי טרפון. כי אמרו, אתם מרבים נועפים בישראל, אתם מרבים רוצחים בישראל. מה קרה? מה יקרה? עכשיו, באמת, חכמים... רבי עקיבא ורבי טרפון צודקים, וחכמים צודקים. אלו ואלו דברי אלוקים חיים. צודקים זה כאשר אני לוקח אותם ביחד. אני מבין שאם אני אקח את רבי עקיבא ורבי טרפון בפני עצמם, אני עלול להגיע לה, כמו שאמרת, לנצרות, חלילה. ואם אני אקח את חכמים בפני עצמם, אז אני אהיה עכשיו איזה... אני אקח את זה לכיוון של התורה של דואג האדומי, כן? שהוא היה דואג אלא מה? אני צריך לקחת את זה ביחד. ואיך לוקחים את זה ביחד? זאת אומרת שהם מבינים. שביל האמצע. זהו, על ידי שולחן ערוך. השולחן ערוך שומר עלינו, שלא נאבד, וגם אם אנחנו מאבדים את הדרך וגלשנו, אנחנו חוזרים. יש לנו עדיין מסילה. יש מסילה. כן, שעל המסילה הזאת הרכבת אמורה לנסוע. יש איזשהו מסלול מסוים. חרקת, תחזור. יש לך עדיין, תצמד למסלול. אבל המסלול זה השולחן ערוך. כן? לכן רבנו זה כמו שאמר ללמוד שולחן ערוך וזה שומר עלינו אבל הגילוי של רבנו זה משהו הרבה יותר גדול מזה, הרבה יותר גדול מזה. רואים על המצב של האהבה של בדת? כן. מה אכפת את שישבו על ידי כל הרשעים? הוא חלק מהמשפחה שלי, מה? יפה. עכשיו מי שבאמת שישבו אותי מי שבאמת... כבר בשורה ראשונה... עכשיו, מה שמסתתר מאחורי זה, זה גאווה. מי שמתנגד לזה, כי בתת מודע הוא מרגיש, רגע, אז בשביל מה היה עבדתי קשה? אם בסופו של דבר כולם... קודם כל, בשבילנו, השולחן ערוך שומר עלינו על העולם הזה. ברור, אבל כן, אבל יש פה... מה אכפתי עליו? אבל יש פה, כמו שאמרנו, יש פה גילוי של הפנימיות של התורה. כן, עכשיו. טוב, אנחנו נצא להישאר פה היום. זה יותר קל לחיות. כן, שם לזה כן, נראה את השם. עד מהבטרים.